חברים, כאן בניה עם עוד סרטון חדש. היום אנחנו משחקים ברובלוקס עם אח שלי. תגיד שלום. שלום. יאללה, באיזה משחק משחקים? אלוהים יודע. היינו צריכים להחליט לפני זה. רוצה אולי אסקייפ? טוב, כנס. יאללה. חברים, מי שכבר מכיר את החשבון שלי ברובלוקס, אז יודע איך אני נראה. איפה אתה, ינון? אני יודע כמה אני מעלה לחברים שלי את המאפיינים. חברים, אני יכול לעשות... אני עושה עכשיו הגרלה על דוג. מי שרוצה שיכתוב בתגובות את השם שלי ברובלוקס. וגם על סיקסר וגם על בוריטו. מי שרוצה שירשום בתגובות את השם להשתמש לו ברובלוקס ואני אגיב עליו. רק דקה. אני לא מבזבז את הרובקס בכלל, אני מבזבז אותו רק על הסקין שלי. אל תבזבזו אותו על דברים, זה סתם מבזבז לכם. אני לא אוהב לבלות על זה. גל סגול? מה זה? זה סיקרט חדש. לקחתי... מה? למה? לקחתי את הסיקרט החדש. ואגב, לאח שלי יש גם ערוצים. ינון בר באנגלית. ואם אתם לא יודעים, הכינוי שלי זה טוב. ינון, רוצה שנעשה גם על הדבר החדש הזה, הגרלה? חברים, תסתכלו את האסוקסקולה. סליחה. בוא נקריא להם אותו. חי. טוב. אז יודע מה? אנחנו מגרילים לכם את האסוקסקולה הזה. תסתכלו. אותו. מי שרוצה אותו, שיכתוב בתגובות גם את זה ואת זה אנחנו מגרילים. יש כאן ערבי. בסדר, ינון. בסדר. חברים, מי שהיה באיבנט ביום שבת, שזה היום שיכתוב הייתי. אני לא כל כך אוהב את לעשות איתנו סרטון שיכתוב בתגובות. רואה כמה תגובות יהיה לך בסוף? כן. חברים, דוג. נעשה לכם הגרלה גם על דוג. דוג? דוג. דוג. חברים שלי, יפים שלי. אוי לא. אם יש איזה משחק שאתם רוצים שאנחנו נשחק,
שמתם לב שהוא גם העלה את זה? רגע, אפשר להוציא מגן. תמיד היה שם. את המגן שלי אפשר בהוצאה. תספר להם. חברים, היה לי אינפיניטי. עשיתי עליו טרייד, מישהו הביא, לא יודע מי זה עם בן הבת, הוא הביא לי 100 רובקס במשחק. 100 רובקס במשחק רובקס עצמו, 100 רובקס בהסקט צהרי, והוא גם הביא לי מגן רדיואקטיבי שב7 שניות מתאפק. צ'יק צ'ק וקורא. לא, זה לא, אוי לא. אני מוציא על הטרייד חברים, רק איך קוראים? אני אתן את הטרייד ואביא לך את הדייט. קוראים לה ספייס. דרוזי! נכון היא מעצבנת. הופ, על הרגליים, הופ, 1, 2, 3. איפה אתה, אימן? הם כמעט ולא רואים אותך. אתה בסוף? הנה! חכה, יהיה גל ואז אני. היה! אני לא אגיע לעולם. אם אתם אוהבים את ניקו, תעשו סאבסקרייב. וסופר תעשו כן. סאבסקרייב. יאללה, אם אהבתם תנו לייק וסאב.